מצלם. תראה אותה, תראה אותה אוכלת, אה? עשית וידאו? שמתי, כן, וידאו. אז דבר, שלום לכם, אנחנו נמצאים בעזה. בעזה, כן. מול שולחן של עכבר קטן וחמוד, נטפס על, על השוקולד, ופשוט נוגס בו עד בלי סוף. חיוך. איזה עכבר חמוד. איפה חיוך? עכבר חמוד. בתיאבון. שהוא לא יברח. אני רוצה לחסום אותו, לסגור אותו, לזרוק אותו לפח. אני גם רוצה. ברח.